ואני אסתכל, אני מבטיח לך שאני אסתכל, איזה דבר, מרגש. אני אמצא את זה. אתה לא תמצא. אל תגיד לי לא, מה? הוא אמצא שהוא יקרא. הוא אמצא, אני שמח על דוד. מה הוא? מדהים. ירושלים. מדהים. המחתרות, הכרמל, וואי, איזה דבר. הנה ראשונה, וואי. הנה נאומי. כן, נכון. הוא מצא את זה לפי התמונה. ברור. אז הייתי בת 20. תגידי, את היית בהפגנות שהיו שרצו לשנות את השם של... בטח. של המתחם? כן, של שער הגיא. היא עמדה שם 4 שעות עם דגל. עמדתי, כל יום עמדתי עם הדגל. מה את עושה בשער הגיא? מה את... בגילי. אני מודה לך מאוד. מדהים, מרגש. באמת מרגש. ואני מבטיח שאני אסתכל על זה, אין עליי. תודה. העיקר תודה לך. בזה האמון שנתת. ברור. אני עכשיו אקח את זה הביתה. אין עליי. אמא מדהימה, ממש מרגש. וכיף. ותמיד אני פה בשבילה.